נדבר האם זה מומלץ לעשות ספורט בהיריון, נתחיל מהשורה התחתונה, בהחלט כן, וזה לא רק לדעתי. לפי משרד הבריאות מומלץ לכל אישה בהיריון להתאמן לאורך כל ההיריון שלה, וזה לא משנה אם בטרימסטר הראשון, השני או השלישי. זה גם לא משנה אם התאמנת לפני ההיריון או שלא התאמנת לפני ההיריון. בשורה התחתונה, למה זה טוב להתאמן בהיריון? כי זה פשוט יעזור לך לעבור את ההיריון הזה בצורה יותר קלה, יותר פשוטה. משרד הבריאות פחות יצטרך לטפל בך, ויותר מזה, תגיעי ללידה הרבה יותר מוכנה. ברגע שאת מתאמנת בהיריון, את בעצם מחזקת את כל שרירי השלד, ואז פחות קשה לשאת את העובר, את מכינה את הגוף לשאת אותו בצורה יותר טובה, ויותר מזה, את גם מונעת עלייה מיותרת במשקל. יותר מזה, כשאת מתאמנת בהיריון, את מפחיתה את הסיכון לסוכרת הריונית, לרעלת הריונית, ויותר מזה, את מפחיתה את כל הנדידי שינה. אם יותר טוב מזה, נדבר על הדבר החשוב ביותר, את מגיעה ללידה הרבה יותר מוכנה, והבייבי יכול לצאת את תעלת הלידה הרבה יותר מהר ובחלוק. וזה נימה אישית. אני כל כך לא מצליח להתחיל להתאמן בהריון. למה? כי אני יודעת איך זה הולך לשדרג את ההריון. אני בעצמי בהריון השלישי שלי עכשיו, ואני מרגישה, כל הדברים אני מרגישה יותר טוב, יותר חי, יותר אנרגטית, ונראית יותר מהמם, למרות שאני גדלה בגיל. למה? כי אני מספר יותר ספורט שמותאם להריון. אז אם עוד לא הכרנו, נעים מאוד, שמי מורן טנצמנה, ואני מאמנת נשים בהריון, זה מה שאני עושה בשנים האחרונות, אני עוזרת להם לצלוח את ההריון בצורה קלה. פשוטה, מינימום תופעות הוואי, ולהרגיש פשוט מדהים, ולהגיע כמה שיותר מוכנה ללידה. איך? באמצעות אימוני כושר אונליין. יש לי סטודיו דיגיטלי עם אימוני כושר, שאת יכולה לעשות מהבית, בלי ציוד מיוחד, בלי יותר מדי פרוצדורות, בלי ללכת ולחפש חניה, משהו סופר פשוט, סופר כיף, סופר מענה, שגם את תוכלי להתמכר. אז זה לא משנה איזה טרימסטר את נמצאת, ראשון שני או שלישי, אם יש לך ניסיון או אין לך ניסיון, יש מלא סוגי אימונים, אני מבטיחה לעזור לך. לא בטוחה אם זה מתאים לך, כן בטוחה, את מוזמנת לשלוח לי הודעה. כל הפרטים נמצאים פה למטה, אני מחכה לך בשבילי.